גייז, תודה שחזרתם אליי לעוד סרטון. היום הסרטון יהיה בנושא מייקאפים על אור שומני. וזה סרטון שקיבלתי המון המון בקשות לעשות את הסרטון הזה. אז קודם כל, תודה שאתם מבקשות. אז איך את יודעת בעצם אם יש לך אור שומני? בדרך כלל בנות שיש להן אור שומני יודעות את זה, כי הן רואות על עצמם חדשקונים, נקבוביות גדולות, פתוחות, אור מבריק ושומני, בדרך כלל מי שיש לה אור שומני יודעת את זה. לי יש אור שומני גם, אני שנים סובלת מאור מאוד, הוא היה מאוד מאוד שומני, עכשיו בשנים האחרונות הוא קצת השתפר, אז הוא כבר נוטה שומני, זאת אומרת שבחורף עדיין אני יכולה לקבל כמה אזורים של קילופים ויבש, וזה בעצם רוב הנשים בארץ יש להם את הסוג אור הזה, שבחורף הוא נוטה להתייבש טיפה יותר, אבל בקיץ הוא מאוד מאוד שומני, ואז בקיץ אנחנו בעצם רואות יותר פיצונים ואדמומיות ודברים שאנחנו לא אוהבים. הסרטון הזה בעצם אני אחלק לשני חלקים. בשלב הראשון אני אדבר קצת על מוצרים ואיך אתם יודעים מה לבחור, מה לקנות, ובחלק השני בעצם אני אדגים לכם איך אני שמה מייקאפ בשביל שהוא ירזיק לאורך כל היום, בדגש לאור שומני. אז איזה סוג מייקאפ כדאי לכם לבחור? מן הסתם משהו שכתוב עליו oil free, ללא שמן, על בסיס מים, כל הדברים האלה. יש כמה שצריך להיזהר מהם, ואני אדבר רגע על אלה, ויש כאלה שהם באמת באמת מצוינים. אז קודם כל אני אדבר על ה-Revlon Color Stay, שזה מייקאפ שאני מאוד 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 אוהבת, אבל צריך להיזהר מזה. למרות שיש שני סוגים, אז פה יש לי את ה-combination to oily skin, ופה יש normal to dry skin. אז ה-combination to oily כביכול אמור להיות יותר עמיד על אור שומני. אני מהניסיון שלי יכולה להגיד שהמוצר הזה קצת פחות טוב למי שמחפשת משהו שהוא יהיה קליל ליום יום, אבל עדיין יתאים לאור שומני. הוא מצוין לבחורות שיש להם אור שומני, שהן רוצות להתאפר לאירוע, ואז אין בעיה לשים הרבה הרבה פודרה וכל הזמן לחזק ולעשות טאצ'אפים עם הפודרה, כי באמת הרמת כיסוי שלו מאוד מאוד גבוהה, ואני מתה על המייקאפ הזה, אבל מישהי שמחפשת מייקאפ ליום יום, פחות. עוד משהו להיזהר ממנו. כשאתם נכנסות לבובי בראון, למי שיש לה אור שומני מאוד, לצערי כל מייקאפ של בובי בראון לא יתאים לכם. הם ינסו למכור לכם כל מיני, יש להם את הפודרה, את המינרל, את ההפקה, יש להם את הסקין פאונדיישן שאני מאוד מאוד אוהבת, אבל הסקין פאונדיישן הוא מאוד מאוד קליל, יש בו שמן והוא מתאים לאור יבש. ולצערי, מניסיון שלי, הן מנסות כל הזמן לדחוף ולמכור, ולצערי לבובי בראון אין מייקאפ שאני ממליצה עליו לאור שומני. מייקאפ שאני כל כך אוהבת, אבל אין מצב, אסור לכם להשתמש בו, זה המייקאפ HD של מייקאפ פוראבר. הוא מצוין, הוא מושלם, אבל על אור שומני הוא לא יחזיק מעמד לאורך זמן. הוא HD, הוא מיוחד לצילומים. הוא ממש ממש מצטלם יפה, אבל אם אתם רוצות משהו שירזיק לאורך הרבה הרבה שעות, להתרחק מהדברים האלה. אז קודם כל, מה אתם כן יכולות לקנות? אני כבר המלצתי הרבה פעמים להרבה בנות ששאלו אותי, יש לי אור מאוד שומני, מה את ממליצה? על ה-Tint Idol Silky Matte של לנקום, והוא נמרח נורא נורא יפה, הוא מאוד נוזלי, מאוד קליל, אתם תגידו לעצמכם, אין מצב, זה לא מרזיק, אבל זה כן. אז הוא מושלם. עוד מייקאפ שאני מאוד יכולה להמליץ עליו לאור שומני, שבאמת ירזיק זמן לאורך כל היום, זה ה-Rimmel Lasting Finish 25 Hour Foundation, והוא מגיע ככה, אפשר למצוא אותו בסופר פארם, אני לא בטוחה עדיין אם בסופר פארם, אבל במשביר בטוח, לא, כן, בסופר פארם יש אותו גם. והוא לא מיועד לאור שומני, אבל הוא מאוד מאוד ירזיק לי מעמד, ואני ממליצה עליו גם לאור שומני. לעומת המייקאפ של רימו, ה-Stay Matte, שהוא אמור, כתוב פה, up to 12 hours natural shine control. ואני חייבת להגיד שמהניסיון שלי, הדבר הזה לא עשה את מה שהוא אומר שהוא עושה. ודווקא זה שלא אמר, כן הרזיק יותר זמן והיה יותר מט. אז היום אני אשתמש בעצם בלנקום טינט סירקי מט, שאמרתי שאני מאוד מאוד ממליצה עליו. ואני עכשיו אעבור לחלק השני של הסרטון ואני אראה לכם איך בעצם אני שמה את המייקאפ בשביל שהוא יחזיק זמן לאורך כל היום. אז דבר ראשון,
או שתשטפו את הפנים עם מים קרים בבוקר לפני, או שתיקחו איזה מגבון ככה להסרת טיפור ותנגבו, כי מאוד מאוד חשוב, במיוחד על אור שומני, לעשות את זה על אור מאוד מאוד נקי, כי לאור שומני יש נטייה לקבל חדשקונים, פיצונים, ואנחנו רוצים שהכל יהיה כמה שיותר נקי. אני תמיד שמה טיפה קרם לחוט עם מקדם הגנה, זה מאוד מאוד חשוב, ואתם בטח אומרות לעצמכם, אבל יש לי אור שומני, אז מה ההיגיון שאני אשים קרם לחוט? אז בעצם, אם אנחנו לא נשים קרם לחוט, האור שלנו הוא ימשיך לייצר עודף שומן בשביל לתת, להעניק לחות לאור. אז בעצם אנחנו גורמים פה לפעולה הפוכה, אנחנו רוצים שיהיה פחות יצירת שומן, ובעצם האור מייצר יותר ומפריש יותר. אז כן חשוב, אני אשים את הניוטרוג'ינה אויל פרי מויסטרייזר. עכשיו למי שיש לה אור שיש בו קצת יותר חדשקונים, קצת יותר צלקות, והאור שלה לא חלק, שזה בדרך כלל אצל בנות עם אור שומני, אז אנחנו רוצות בעצם לגרום לפנים שהם יהיו שכבה אחת חלקה בשביל שהמייקאפ יימרח בצורה יותר טובה. אז לאור כזה אני כן ממליצה להשתמש בפריימר. פריימר שאני מתה עליו, אבל אל תתקרבו אליו, הוא לא מתאים. זה ה-HD פריימר של מייקאפ פוראבר, כי הוא באמת מעניק המון המון לחות ולא מתאים לאור שומני. תמיד תלכו על משהו שהוא אויל פרי, ופה בארץ יש לנו את של סמאשבוקס, הפוטו פיניש. אני מתה עליו, תיקחו קצת על האצבע, בגודל של אפונה או משהו כזה. עכשיו אני אראה לכם איך אני הכי אוהבת לשים לעצמי מייקאפ בבוקר, בשביל שזה ייקח הכי פחות זמן ויחזיק לאורך כל היום. מערבבת טוב טוב את המייקאפ. טוב, אז אני משתמשת עם האצבעות, כמו שאתם רואות, מערבבת את הכל טוב טוב, ופשוט מורחת את זה כמו שזה קרם. אם אתם מעדיפות מברשת אפשר גם, אבל אני מעדיפה עם האצבעות. ואחר כך אני לוקחת ספוגית של מדינה מילאנו, איפה היא? הנה היא. ותופחת על כל האור, כולל הצוואר, מערבבת את הכל טוב טוב. ככה לא נשאר לי פסים שלפעמים נשאר עם המברשות. אני אוהבת את זה כי זה מהיר ליום יום. פה אני שמה בעצם קונסילר, סטודיו פיקס של מק מתחת לעיניים, ואני גם אמשיך לכמה נקודות איפה שצריך על האור, פשוט כמה תפיחות עם האצבע וזה יסתיר אותם, ומסביב לאף איפה שיש אדמומיות. לוקחת מברשת קבוקי משערות סינתטיות, זה של אנטנם, ומערבבת את הכל טוב טוב ביחד, בשביל שבאמת הכל יראה אחיד ומושלם. משתמשת בפודרה, הנה כמה אופציות שאתם יכולות להשתמש. אני בעצם משתמשת בפרפ אנד פריים של מק עם ספוגית יבשה, ושמה את זה מאוד בעדינות באזור ה-T, איפה שאני צריכה באמת פידור טוב של אני לא אהיה מבריקה. עוברת על האזור הזה של אזור ה-T, מצח אף וסנטר. אחר כך לוקחת פה קבוקי של מק שאני לאחרונה מאוד אוהבת אותה, ולוקחת פה פודרה אחרת או אותו פודרה, לא משנה, מרבבת את הכל טוב טוב, באמת צריך פחות פידור בצדדים. עכשיו הפנים שלי בעצם מוכנות לכל איפור שאני אבחר לשים, ואני מקווה שנהנתם מהסרטון ושלמדתם משהו. נתראה בסרטון הבא, ביי!